ואימון? מרגיש מצוין. איך תרגיש אחרי? נראה. ליאור, איך הולך להיות? קשה ביותר. קשה ביותר? נגיד אחרי זה אם היה קשה. איך הולך להיות? קשה. מה את הציפיות? מאוד בהחלט. היי בל. חזרה להתחדח. איך היה? הגדרת לי מחדש את הסבל, את המילה סבל. זה ששלומות. דורי, מה יש לך לומר? לא הרבה. או שלא צריך להכיר, לא הרבה. היה? קשה. עמד בציפיות? מעבר. אה? מה אתה מרגיש? אני לא מרגיש. קצת האצבע ברגל. הלאה, זריז. אילן, נדאג שכולם יעלו.